הלקוחה שלי חזרה למילוי, אני כבר אחרי הנחת חומר, והרבה ממכן שאלתן אותי איך אני מעבירה לקוחה שלי מעיצוב לעיצוב, מעיצוב עגול למרובע, לשפיץ והפוך. אז קודם כל, הנחתי לה את החומר, אני עושה את הסגירות ואת השיופים הסופיים. כפי שאתן יכולות לראות, ללקוחה שלי יש ציפורניים מרובעות. עכשיו, בעזרת ראש קרחת, זרת תמיכה, מחזיקה את האצבע של החזק, על מנת שהיא לא תרגיש אי נוחות שהיא מקבלת זרמים חזקים, אני מרפא את הציפורן של הלקוחה כלפי, כלפי מטה, כדי לראות באמת שהכל ישר. אני לוחצת חזק מכאן. זאת אומרת, אני גונבת מצד שמאל ומצד ימין, על מנת לא להתעייף עם פצירה, ולשייף ככה בצורה הזאת, 10 ציפורניים. אז אני גונבת מצד ימין, אני גונבת מצד שמאל, ואני מחזיקה אותה ממש חזק, על מנת שהראש שיוף לא יקפוץ, ואני מעגלת. את הצורה הסופית, כמובן שאני אעשה עם פצירה, אבל זה כבר לקח לי 90% מהעבודה. אני כבר לא אתעייף עם פצירה. כמובן שאני עושה כרטיס אשראי, כי הציפורן שלה הפכה להיות עבה, ולא בא לי שמחר אחת החברות שלה תגיד לה, אוי ובוי, מה זה האובי הזה? מי עשתה לך ציפורניים כאלו עבות? אז אל תשכחו תמיד לעשות כרטיס אשראי ולדקק ללקוחה, ותסתכלו בזריזות, בקלות, אתן הופכות את הציפורניים של הלקוחה לעגולות. אני אדגים לכם עוד אחת, משייפת לאפס, עושה סגירות כמו שאתן רגילות לעשות, משייפת בתנועה סיבובית, מכתבת את הציפורן, מרפא את הציפורן של הלקוחה, גונבת מצד שמאל, מעגלת כאן במרכז, גונבת מימין ומפעילה לחץ על האצבע של הלקוחה, פה אני מפעילה לחץ על מנת שהראש שיוף לא יקפוץ לי, מעגלת וכרטיס אשראי. ואת הפיניש היפה והסופי של עיצוב הציפורן עושים את זה כבר עם פצירה. הנה, תביאי רגע את היד השנייה שלך, הנה, מרובע, עגול.